ברוכה הבאה ותודה שבחרת בקורס המיקרובלדינג החדשני של בית הספר לאמנות הגבות. שמי מורן מזור ואני הבעלים של בית הספר. אני עובדת בתחום היופי כבר למעלה מעשור. בשנים אלו צברתי ידע וניסיון שבאמצעותם פיתחתי את שיטת 7 השלבים לטיפולי מיקרובלדינג מוצלחים. ואני מאוד אוהבת ללמד ולהדריך בנות שרוצות ללמוד אותה. בחלק הדיגיטלי של הקורס אני אעמיק איתך בכל אחד משלבי הטיפול ואעביר לך את כל הידע שצברתי לאורך השנים. וכל זאת במקום ובזמן שנוחים לך דרך מערכת הלמידה המתקדמת שלנו. בחלקו המעשי של הקורס אני אקדיש לך תשומת לב אישית ואתן לך את כל הכלים לעבודה נכונה כשאת תתאמני ותתרגלי את הביצוע של שלבי הטיפול בקליניקה. אני מצפה לראות אותך בפגישות המעשיות שלנו בקליניקה, ועד אז אני זמינה לכל שאלה ומאחלת לך קורס כיפי ומוצלח. ברוכה הבאה ותודה שבחרת בקורס המיקרובלדינג החדשני של בית הספר לאמנות הגבות. שמי מורן מזור ואני הבעלים של בית הספר. אני עובדת בתחום היופי כבר למעלה מעשור. בשנים אלו צברתי ידע וניסיון שבאמצעותם פיתחתי את שיטת 7 השלבים לטיפולי מיקרובלדינג מוצלחים. ואני מאוד אוהבת ללמד ולהדריך בנות שרוצות ללמוד אותה. בחלק הדיגיטלי של הקורס אני אעמיק איתך בכל אחד משלבי הטיפול ואעביר לך את כל הידע שצברתי לאורך השנים. וכל זאת במקום ובזמן שנוחים לך דרך מערכת הלמידה המתקדמת שלנו. בחלקו המעשי של הקורס אני אקדיש לך תשומת לב אישית ואתן לך את כל הכלים לעבודה נכונה כשאת תתאמני ותתרגלי את הביצוע של שלבי הטיפול בקליניקה. אני מצפה לראות אותך בפגישות המעשיות שלנו בקליניקה, ועד אז אני זמינה לכל שאלה ומאחלת לך קורס כיפי ומוצלח. אז עכשיו לפני הטיפול את צריכה למלא את השאלון הרפואי. עכשיו אחרי שמילאת את השאלון הרפואי נבדוק שאת באמת מתאימה לטיפול. אז אני רואה שסימנת וי בבעיות הורמונליות. כשיש לנו בעיה הורמונלית יכול להיות שתצטרכי טיפול שלישי או תיקון של טיפול שלישי. זה משהו שאי אפשר לדעת אותו מראש, אבל יכול להיות. אני אומרת לך את זה כדי שתקחי בחשבון. ואני רואה שאת רגישה לפניצילין. מי שרגישה לפניצילין פשוט לא משתמשת במלחש. ויופי, אני רואה שפה הכל שאת תקינה מבחינה רפואית ואנחנו יכולות להתחיל בטיפול.
Thank you.
שמחה מאוד לראות אותך כאן. עברת את כל המבחנים והגעת בהצלחה לסוף החלק העיוני של הקורס. למדת את שיטת 7 השלבים שלי באופן מעמיק, וכעת הגיע הזמן לחבר את כל החומר שלמדת לביצוע מעשי. בחלק המעשי של הקורס אנו ניפגש ואני אלווה אותך באופן אישי כשתתרגלי את הטיפול על שתי מודליסטיות. אני אעץ לך, אתן לך את הדגשים שלי לעבודה, ואני אדייק איתך כל נושא שהיה פחות מובן בחלק העיוני. אם עולות בך שאלות, אני מציע לך לכתוב אותן מראש ולהגיע איתן. אני אענה לך על כולן כשניפגש. בתור מי שכבר הלכה בדרך שאת צועדת בה כעת, אני יודעת שחלק חשוב במסע שלך מתחיל כשהקורס מסתיים. ההצלחה שלך חשובה לי, ואני רוצה להזכיר לך שאני אלווה אותך, אתמוך בך, ויהיה זמינה עבורך לייעוץ ולשאלות גם לאחר שהקורס מסתיים. עד אז אני מצפה לראות אותך בקליניקה שלי.